אז היום בסרטון אני הולך ללמד אתכם איך לפתור קלוק. המדריך הזה ממש מוסבר טוב ומפורט. אני אשמח אם תשימו לייק, זה ממש יעזור לי, ובואו נתחיל בסרטון. אז הקלוק נראה משהו די מסובך, אבל תאמינו לי שאחרי שאתם מבינים איך זה עובד, זה אחד הפאזלים הקלים ביותר. אוקיי, אז מה זה בכלל קלוק? קלוק זה פאזל עם 9 שעונים בכל צד, 9 פה ו9 פה, והמטרה היא שכל השעונים יהיו מכוונים לשעה 12. יש כאן 4 כפתורים שקובעים את הסיבוב של החלקים. נגיד אם אני מרים כפתור אחד, כל 4 השעונים שנמצאים פה יסתובבו ביחד עם זה. אותו דבר לזה, אני יכול לשלב גם, נגיד אני יכול להרים את שתיהם וכל אלה יזוזו. אז עם השיטה הזאת אתם תוכלו להגיע בערך לממוצע 8 עד 10, וגם אני בקרוב מעלה מדריך למתקדמים שבו אתם תוכלו לפתור בפחות מ7 שניות, שזה באמת מטורף. אוקיי, אז השלב הראשון הוא ליצור את הפלוס בצד הראשון. אז מה שאנחנו עושים בדרך כלל זה מתאימים את זה עם זה. אז מה שאני עושה זה מרים את הכפתור צד ימין למטה, יכול להיות גם צד שמאל למטה אבל אני מעדיף ימין, ופשוט מזיז עד שזה מותאם עם זה. עכשיו אותו דבר, זה לא כזה משנה, אתם יכולים להתאים את זה, את שתי אלה, או עם זה או עם זה. לדוגמה נעשה עם זה, אחר כך נתאים עם זה, ובסוף נתאים עם זה. זאת אומרת, מרימים את שתי הכפתורים האלה כדי שזה יתפוס את שתיהם, פשוט מזיזים לפה, ובסוף כדי להתאים את השעון שיהיה ל-12 אנחנו פשוט מרימים הכל ומסובבים. ואתם רואים, הפלוס בעצם מוכן. ברגע שהם שמים את הפלוס יכולים לעבור לצד השני, ובעצם מסובבים את הקלוק ככה. חשוב לדעת שלא מסובבים ככה ולא ככה, מסובבים ככה. אז עכשיו עושים אותו דבר, מתאימים את זה לזה, מתאימים את זה לזה, את זה לזה, ואת כל אלה לזה, וכמובן בסוף להתאים את זה. וכמו שאתם יכולים לראות, שתי הפלוסים מוכנים. אז ברגע שפתרתם את שתי הפלוסים בשתי הצדדים, נשאר לנו 4 פינות, זה, זה, זה וזה. ובעצם איך אנחנו הולכים לפתור את זה? אם אנחנו נוריד הכל ונזיז את זה ככה, זה לא יעבוד. קודם כל כי זה יהרוס לנו את המאחורה, וגם כי זה לא פותר הכל. אז מה שעושים זה בעצם מחזיקים, מרימים את כל הכפתורים, חוץ מהכפתור שקרוב לפינה שאנחנו רוצים לפתור. במקרה הזה זה, אז משאירים את זה למטה, בזמן שכל אלה מורמים, ופשוט מזיזים את הכל עד שזה מתאים לזה. מרימים את הכפתור של זה ומורידים את זה, מתאימים, אוקיי, בינתיים זה וזה. עכשיו מורידים את הכפתור הזה, מרימים פה. דרך אגב, כדאי לכם לעשות את זה עם כיוון השעון, זה יותר נוח. ברגע שהתאמנו עם זה, מרימים את זה ומורידים את זה ולפה. וברגע שסיימנו, פשוט מזיזים עד שזה יגיע ל-12, וכמו שאתם יכולים לראות, שתי הצדדים פתורים. אוקיי, אז עכשיו אני אתן לכם בעצם כמה טיפים חשובים לפתירת הקלוק. אז קודם כל חשוב שיהיה לכם קלוק טוב שזז בקלילות. לדוגמה, צ'י קלוק זה אחד הקלוקים הטובים בשוק ואני ממש ממליץ עליו. ואתם יכולים להשיג את זה בכל חנות קיובינג שקיימת. מאוד חשוב שעל ההתחלה אל תתחילו להזיז מהר ושימו לב לאן שכל השעונים מגיעים. כי יש בעיה שהיא מאוד נפוצה שבעצם הקלוק פתור אבל בעצם הוא נראה ככה. והדבר הזה יכול לקרות אם אתם מזיזים מהר מדי ולא שמים לב לאיפה השעון מגיע. תנסו לשים לב באיזה צד יהיה לכם יותר קל לפתור את הפלוס. ולדוגמה פה אתם רואים ששתי אלה מחוברים, אז ייקח לנו פחות זמן לפתור. אני כבר פותר בערך ב6 שניות, אפילו לפעמים 5 ו4, ובואו תראו דוגמה. אז אם אהבתם את הסרטון או שלמדתם משהו, אני ממש ממליץ לכם לשים לייק, לכתוב תגובה ולהירשם לערוץ, ויאללה, נתראה בסרטון הבא.